אם אני יוצאת עם איזה מישהו ובא לי לדעת טיפה איך זה מרגיש, אתה יודע, מניחה להפתעת ככה עם המרפק, בעדינת כזה. זה ענק? כאילו מה, אני... מה, זה ענק? אז הולכים על הענק. זה נראה כמו בקבוק שמפניה. זה מדי? שמפניה קטנה. גבר צעיר, חתיך, יפה, שרמנטי, וואו, פשוט שריפה, אבל יש לו ככה קטן, או גבר זקן עם ענק. גדול. תודה. תודה. מה מצב האנשים? ברוכים הבאים לסרטון חדש ומטורף, כמו שאתם רגילים לתוכן שלי. היום אנחנו שוב פעם ברוטשילד, בשעות הקטנות של הלילה, שואלים את השאלות הכי מטורפות שאתם רק יכולים להעלות בראש שלכם, חברים. כמובן, בזמן הפתיח יש לכם את הזמן המלכותי שלכם, לשים את הלייק המלכותי, כמובן, להירשם לערוץ, אם לא נרשמתם עדיין. חברים, הרבה יותר אנשים התחילו להירשם לערוץ, זה נחמד מאוד, אבל אנחנו יכולים להגיע יותר רחוק. אני באמת מבקש ממכם, אני עומד פה כל הלילה בשביל לעשות לכם את התוכן המטורף הזה. פשוט תשימו את הסאבסקרייב, זה לא קשה לכם, אבל בשבילי זה משנה המון. אוהב אתכם, בואו נתחיל בסרטון. ביי! איוש. שמי סובה, מה שמך? ליאור. נעים מאוד, פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה מעשה ברוטשילד? היינו בסושיאל, ועכשיו אנחנו עוברות לרבית. לטס גו, תהנו המון, זה דבר ראשון, שתמצאו את החתן של החיים שלכם. אמן, אבל לא נראה שנמצא אותו ברבית. בספק גדול. לא נראה. אוקיי, אז אני אשאל אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם תהיי, כן הייתי? יאללה. יפה מאוד, שאלה ראשונה, האם את אוהבת גברים שרירים? באמצע, לא כזה עכשיו כל האלה של המוגזמים, אני אוהבת כזה עדין. באמצע עדין, שיהיה עדין. כן, סבבה. שיהיה כוסי. לא. לא כוסית. לא. קצת אפילו קרס, זה יהיה נחמד. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לא. לא, זה לא משנה. לא, נראה לי. לא. גבר גדול, אם אתה יודע, זה לא עובד. לא, אם זה עושה את העבודה פשוט. זה פשוט לא משנה. אוקיי, שאלה הבאה. האם לנשים יש דרך מסתורית לגלות מה יש לגברים שמה? לי בכל אופן לא, אבל לא נראה לי. לא נראה לה. לא. אוקיי, בסדר, שאלה הבאה. מה תעדיפי? גבר צעיר, חתיך, יפה, שרמנטי, וואו, פשוט שריפה, אבל יש לו ככה קטן, או גבר זקן עם נקניקייה בגודל של זוגלובק. לא יודעת, האמת. לפעמים הגודל לא קובע, אומרים, אבל... אומרים. אבל לא יודעת, לך תדע. כן, אבל מצד שני יש כזה דבר. מה היית אומרת על זה? אז נראה לי את השני. את השני? את השני. זקנים, יש לנו פה סיכוי. אוקיי, לשאלה הבאה. לא זקנים כפרה. זקנים, אמרתי זקנים. לא, לא. 50, גיל 50. לא. לא, יש גבול. 40. 36. 36. כן. אוקיי, בסדר. הבא כזה חמוד, נחמד, כן. אוקיי, מעולה, שאלה הבאה. כמה זה קטן מדי? וואי, אני לא יודעת להגיד לך. תארי. שרבתי רק עם האקס שלי, אז אני לא יודעת להגיד. רק עם האקס? מזל טוב אקס, אתה היחידי. אוקיי, ואין לך מושג כזה? לא, אין. ומה היה לאקס? נתן את העבודה. נתן את העבודה. כל הכבוד לאקס, מחיאות כפיים לאקס, וואו! שמי סבא, מה שמך? היי, אני יעל. נעים מאוד, פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה מעשייך ברוטשילד? היינו במסעדה, ועכשיו אנחנו פה. Let's go! אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תיקן הייתי? כן. יפה מאוד, שאלה ראשונה, האם את אוהבת גברים שריריים? כן, אבל זה לא הדבר הכי חשוב. מה הכי חשוב? לב, לב ואופי. אוקיי, שאלה הבאה. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לא. חד וחלק, זה לא משנה איזה גודל. חד משמעית, זה לא משנה. בסדר גמור. האם לך, כאישה, יש טכניקות נסתרות לגלות את הגודל של הגבר? יד. יד? לפי היד? לפי היד ולפי הרגל. לפי היד ולפי הרגל. רגע, אז מה עם היד שלי? מה את אומרת על היד שלי? קטנה. קטנה. אוקיי, קיבלתי ציון. לא, אבל אולי כאילו יש משהו מפתיע. אני מקווה שזה משהו אחר. רוצה? אוקיי. רגע, אנחנו נסיים ואז זה? אוקיי, כן. יש, יופי. אז שאלה הבאה. מה תעדיפי? גבר צעיר, חתיך, יפה, שרמנטי, רומנטי, מה שלא תרצי, אבל יש לו פצפון, או גבר זקן עם ענק. זה לא הגודל, זה הביטוי. כן, אבל את צריכה לבחור אחד מהם. אוקיי, אז הצעיר. על הצעיר? צעיר. אבל יש לו פצפון. זה לא משנה, זה לא רלוונטי. העיקר שיהיה נורמלי ועם אהבה. ועם לב ועם אופי. ולא מישהו סתם מניאק ומגיל. אוקיי, בסדר גמור, שאלה הבאה. כמה זה קטן מדי?
אני לא יודעת, הייתי עם אחד, זה הניסיון שלי. זה הניסיון. כן, עם אקס של שנתיים, זה הבן אדם היחיד. אוקיי, ולא היה לו קטן מדי? לא. לא, מעולה, אח שלי, קיבלת. לא נראה לי. קיבלת פה נקודה. אוקיי, יש לנו עוד כמה שאלות, את איתנו? אוקיי. יפה מאוד, שאלה הבאה. איפה את הכי אוהבת להגעת בגבר? צוואר, חד משהו. בצוואר? כן, זה כאילו קונה. מעולה, איפה את הכי אוהבת שגבר נוגע בך? קודם כל שלא ייגע, זה עדיף. כמה שפחות מגע. למה? אבל אם זה הבן זוג שלך? לא, אבל פעם, אם זה בן זוג אז צוואר, אבל אם לא, אז שלא ייגע בי. שלא ייגע בך בכלל. כן. מצוין, נשמה המון, תודה רבה לך. מה שמך? נאוריי. נעים מאוד, אני סיובה אח שלי. תן לי את הדרך הכי טובה שלך להתחיל עם בחורה. תבוא עם ביטחון, תבוא ישר, תגיד לה, את יפה, את חמודה, תגיד לה משהו יפה, אחרי זה אתה הולך אותה, לוקח אותה ככה משהו לשתות יפה, אחרי תניקי ויה. אסגרה, בואי, אקזקטי מוח שלי. ואתה קודם, קודם, קודם. הלו, הוא לא צרפתי חיים שלי. אז מה אני? הוא מנס ציונה, הוא משחק אותה. אטונסיון, אה? אטונסיון, אה? חיים שלי, יאללה בוא. החיים שלי, אתה הריגולד, אה? יש מסובה, מה שמי? רומי. מה? רומי. רומי, נעים מאוד. פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה מעשה איך פה ברוטשילד? אני עובדת פה, למעלה. סליק איזי, רוצה לבוא לשבת? Let's go, let's go. אולי אחרי זה אנחנו נתנחל אצלכם. אז אני אשאל אותך קודם לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהי כנה איתי? כנה. מעולה, שאלה ראשונה. את מוכנה? מוכנה. יפה מאוד, האם את אוהבת גברים שריריים? מאוד. יפה מאוד. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לפעמים, תלוי. תלוי במה? אני לא יודעת, יצא לי להיות עם גבוהים שעליהם קטן. יצא לי להיות עם גבוהים שעליהם גדול. אז אין... לפעמים היה... אבל רגע, שימו לב... היה הדעה. אבל שימי לב, זה היה גבוהים. נטו גבוהים. בעיקר. שם זה נגמר, נמוכים לא. לא, לנמוכים זה הולך למטה ישר. מעולה. שאלה הבאה, האם את כאישה, יש לך טכניקות מיוחדות לגלות מה יש לו שם? חד משמעית. מה הטכניקות? אם אני אגלה אני ארוס. עם מה? אם אני אגלה אני ארוס. לא, אבל אחת. אחת? כן. לא יודעת, אם אני יוצאת עם איזה מישהו ובא לי לדעת טיפה איך זה מרגיש, אתה יודע, מניחה להפתעת ככה עם המרפק, בעדינות כזה. אליפות, אליפות. אוקיי, שאלה הבאה. מה תעדיפי? גבר חתיך, צעיר, יפה, אבל יש לו ככה? או זקן עם בומבה כזאת? זקן עם בומבה חד משמעית. Let's go. אוקיי, שאלה הבאה. כמה זה קטן מדי? וואו, אני לא כאילו הפריבילגיה. להראות לך עם היד? כן. לא יודעת, נראה לי ככה זה סבבה. אוקיי. מתחת לזה זה כאילו כבר לא מפגש. אוקיי. אוקיי, כמה זה גדול מדי? אין גדול מדי. אין כזה דבר? אין כזה דבר. אוקיי, מהו המקום הכי מטורף שיצא לך לעשות את זה בו? לענות לך באמת? באמת? במטוס. תגידי לי דבר כזה, איפה את הכי אוהבת לגעת בגבר? אה, זה לא מובן. לא, כל כך, כאילו. בפנים, בפנים. איפה את אוהבת הכי הרבה שגבר נוגע בך? ברור שלמטה. למטה. Let's go. נשמה, המון תודה רבה לך, זה היה מדהים. שמי סובה, מה שמכן? מה? שמי סובה, מה שמכן? ליאל, לירז. נעים מאוד, פגשת אתכם פה היום ברוטשילד. מה מעשה כן ברוטשילד? כן. אנחנו באנו להשתכר ולחגוג יום הולדת. יום הולדת, למי? לחברה, אבל היא כמו אחות. היא כמו אחות. אוקיי, let's go. אז אני הולך לשאול אתכן לגבי גברים, נשים, מה שביניהם. תהיו כנות איתי? היא הכי ממש טובה. יפה מאוד. האם אתן אוהבות גברים שריריים? פחות. כן, אני אוהבת. אני? כל בסדר, נשמה. אני אוהבת? זה הקטע שלי. שומע? אין לי בעיה שיהיה שרירי, אבל שיהיה קצת איזה בליטונית. איזה... אתה יודע, לא עכשיו. שיהיה בליטונת, טובה. בליטה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז בנות, שאלה הבאה. האם גודל הגבר בעצם, הגוף שלו, מדבר על הגודל שלו שמה? לא. לא. יש אנשים ממש קטנים עם בולבול ענק. עם 2 מטר, אני יכולה להגיד לך. ממש גדולים עם בולבול קטן. אוקיי, מצוין. אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכן כנשים, האם יש לכן טכניקה, משהו מסתורי וסודי כזה, שאתן רוצות לספר לי איך בעצם אתן יכולות לגלות מה יש לו שמה? ברור. לפי הכף יד. לפי הכף יד. רגע, אז כמה יש לי לפי הכף יד? לפי הפופיק. סביר. סביר? יש לי סביר. אוקיי, תודה. תראה את הפופיק. לפי הפופיק? פופיק? מה בפופיק?
גדול. חברים, הגעתם לאמצע הסרטון, זה מטורף. תודה רבה לכם, וכמובן, שמתם כבר את הלייק המלכותי שלכם, נרשמתם לערוץ. אם עדיין לא עשיתם את זה, לפחות תרשמו למטה, היי סובה. אוהב אתכם, בואו נמשיך בצפייה. בינג. תודה. תודה. אוקיי, תודה רבה. זה פופיק, פופיק. אוקיי, אוקיי, אז לשאלה הבאה. לשאלה הבאה, אתן מוכנות? אוקיי, אז תגידו לי ככה, מה תעדיפו? גבר, צעיר, חתיך, יפה, שרמנטי, רומנטי, מה שאתן רוצות... או זקן ועשיר. רגע, לא, לא, אבל יש לו קטן, או זקן עם ענק. קטן וקטן. קטן? קטן. אוקיי. יש קטנים שעושים עבודה נפלאה. לא, אני מדבר איתך קטן ככה. ככה דבר. ככה, מה? ככה. למי יש ככה? לפיליפינים. למה הוא לא מת... כאילו, לא, לא. מה את אומרת? אם זה אי אפשר לעבוד. אם זה אי אפשר לעבוד. בסדר, שאלה הבאה, בנות. כמה זה קטן מדי? רגע, בואי נראה. זה? אז אם יש לו ככה, זה סבבה. זה קטן מדי. זה, אבל זה קטן מדי. מה? זה קטן מדי? קטן מדי. אוקיי, זה קטן מדי? זה קטן לך? זה? מה זה? זה קטן לך? נו, מה זה גדול לך? כן! תגיד לי, את אמיתית? זה המינימום. זה או זה? זה המינימום. זה המינימום, אוקיי. וכמה... אוקיי, וכמה זה גדול מדי? לא נתקלתי בגדול מדי. אוקיי, אוקיי. זה נראה כמו בקבוק שמפניה. זה מדי? שמפניה קטנה שקונים בפיצוציות. אוקיי, בנות, שאלה הבאה. מהו המקום הכי מטורף שיצא לכן לעשות את זה בו? סופרלנד. סופרלנד, איך זה היה? קטלני, מפחיד, אנחנו שרמו אותה. אוקיי, ו... אני? אתה יודע, מה... רגע, בטח, יש זמן שהוא מסתובב. הספקתם את זה מהר, אני מבין. אוקיי, ו... אני במסעדה על החוף בקופנגן. זה נשמע נחמד מעניין. וואלה. כן, זה כזה סבבה, זה כיף, זה נשמע כיף. את ממליצה לנסות? ממליצה. אוקיי, let's go, שאלה הבאה. איפה אתן הכי אוהבות לגעת בגבר? בגב. בגב. באורך. באורך. אוקיי, בסדר גמור. איפה אתן הכי אוהבות שגבר נוגע בכן? בתחת. אוקיי, ו? באורך. באורך, בצוואר. קיצר, אתם יושבים כזה ביחד, ממששים אחד לשני. נראה לי נבלה קצת. בנות, המון תודה רבה לכן. עם מי אנחנו היום? אראל. נעים מאוד, אח שלי. בוא תן לי את הדרך הכי טובה שלך להתחיל עם בחורה. לתפוס אותה במותן, להגיד לה... את מושכת אותי. אתה בא למישהי ברחוב, תופס אותה במותן? כן. אתה מסתכל לה בעיניים. אח שלי, הסורגים צועקים את השם שלך, לא, אחי. לא, הם לא צועקים. אתה יודע למה? אתה בא אליה במותן, תופס אותה. 99% פגיעה. אתה תופס אותה במותן, ככה. אוקיי. Okay. מסתכל לה בעיניים עמוק. Okay. עמוק. Okay. אומר לה, אני חושק בך. ו? חושק בך. אוקיי. Okay. היא מתאהבת בך ישר. מתאהבת בך ישר. 99% פגיעה. מתוך כל הבחורות שניסית, כולה נתנו לך? מתוך 50. מתוך 50. אחת לא נתנה לי. אחת לא נתנה לך. כן, אני אומר לך. מתוך 50, אחת לא נתנה. זה קונה אותה. אוקיי, זה 98% פגיעה. 98, יפה. חשבתי זה נכון. אח שלי. אני אומר לך. זה היה מצוין. תודה רבה. יש עוד שמי סובה, מה שמכן? אני מאור. אושר. לי. נעים מאוד. פגשתי אתכם פה היום ברוטשילד באמצע הלילה. מה המעשיכן ברוטשילד? הלכנו לבלות קצת. בילינו. בילויים? בילוי, איך כל אחת נתנה בילוי בשם שונה. בנות, אז אני הולך לשאול אתכן לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? כן, בטח. כן. יפה מאוד, אז השאלה הראשונה, האם אתן אוהבות גברים שריריים? כן. אני אוהבת שמנים. אני אוהבת גם בין לבין. רגע, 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 היא אמרה שמנים? שבים כאלה. שמנים דובונים כאלה? כן. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה, האם גודל הגוף של הגבר... גם עם רזים, אק שלי גם רזה, הכל טוב. סבבה, שיהיה שווה קיצור. אוקיי, שאלה הבאה. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? חד משמעית לא. לא. לא? לעתים. לעתים. מה זה, אז מה לעתים, איך זה כאילו מתבטא? שלעתים כן. אז אם זה אומר שבן אדם גדול, מה יש לו? בן אדם שרירי ויש לו קטן. לא נכון, בן אדם יכול להיות ענק ויש לו קטן, לא? אה, אוקיי. אין לדעת. כאילו, אפשר להגיד שהיום, כאילו, זה אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. אוקיי, בנות, שאלה הבאה. לכן, כן? זה הכל גנים. גנים. מעולה. לכן כנשים, האם יש לכן טכניקה נסתרת או משהו כזה, איזה סוד קטן נשי כזה,
של איך לגלות מה יש לו שמה. כאילו, אתם מסתכלות על גבר זה ואתם... זה לא עובד. לא עובד. סינו, זה לא עובד. יש שיטות. חיים זה שיטות? לעשות... זה לא לפי עובד. לפי היד. הנה, אני אומרת לך, זה לא עובד. רגע, לפי היד? את אומרת לפי היד? לפי היד. אז כמה יש לי לפי היד? וואי, ממש קטן. ממש קטן? אוי, שיט, נו, אז טוב, אז אני אהיה עם הקטן שלי. לא, זה לא עובד, זה לא אמיתי. תודה רבה, אני מקווה שזה באמת לא אמיתי. נשמות, שאלה הבאה. כן, אנחנו לא. כן, אז כאילו... אולי תבדקו אחר כך. Let's go, אוקיי, שאלה הבאה. מה תעדיפו? גבר, חתיך, צעיר, וואו, משהו מטורף, אבל עם קטן, או גבר זקן עם ענק? אני לא יוצא עם זקנים. לא יוצא עם זקנים? לא קטן. אבל לצעיר יש... לא נורא! זה הכל עניין של ביצוע. זה הכל עניין של ביצועים, כן. הכל ביצועים. כן. אוקיי, בסדר. אהבה. אהבה מנצחת. אהבה תנצח, אוקיי. שאלה הבאה. כמה זה קטן מדי? מה להדגים? שאלה טובה. זה לפי העין. לפי העין? אבל לפי ה... את יכולה לתת לנו גודל כמה זה קטן מדי? אפשר, כי אי אפשר באמת לדעת. זה רק העין, כאילו, זה לא... מה שעשית עכשיו? לא, זה גדול, חיים. זה גדול. זה נראה באמת גדול. אוקיי, אז אין לנו כמה זה קטן מדי? מה זה? אין לנו כמה זה קטן מדי? ברשת. רגע, תראי לי. הנה, כזה... פיצי. פיצי. אוקיי, בנות, בנות, רכזת, שאלה הבאה. איפה אתן הכי... רכזת. רכזת זה בשיעור שלי, זה רכזת. אנחנו עכשיו בחינוך מיני עם סובה. אוקיי, אז שאלה הבאה. חינוך מיני עם סובה. סובה? סובה, כן. סבסטיאן, אבל זה... זה קיצור של סובה, של סבסטיאן, כן. שאלה הבאה. איפה אתן הכי אוהבות לגעת בגבר? בבטן, לא, איזה... בבטן? Let's go, בקוביות או בשומן? בשומן. את אמרת שומן, כן, אוקיי, ו? בטן. אני אוהבת בצדדים. בצדדים? כן. אז שיהיה לו צדדים? יש גם צדדים? כן. בואו. שיהיה מה לתפוס. שיש מה לתפוס בבטן. אוקיי, מעולה, שאלה הבאה. איפה אתן הכי אוהבות שגבר נוגע בכן? וואי, אני אוהבת נעים בראש. בצוואר, נעים בצוואר. אני אוהבת בבטן. רגע, בצוואר זה כאלה... ככה? לא הלכת לחניקות? נעים בצוואר. כן, אני אוהבת בבטן. בבטן. אני נעים בראש. נעים בראש. אוקיי, בנות, המון תודה רבה לכן, זה היה מצוין. שמי סובה, מה שמך? נעים מאוד, פגשתי אותך פה היום ברוטשילד, מה מעשייך ברוטשילד? אתה יודע, מסתובבים, נהנים, מבלים. לטס גו, מחפש חתיכים, משהו? נראה לי. הם מחפשים אותך? נראה לי כן. לטס גו, אוקיי, אז אני אשאל אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תיקנה איתי? אוקיי, אין בעיה. יפה מאוד, אז שאלה ראשונה, האם את אוהבת גברים שריריים? כן, למה לא? יפה, למה לא? יפה, זאת גישה טובה. יאלו. אוקיי, האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לא. לא, אין קשר, זה לא משנה אם הוא גדול, קטן, זה... לא. אוקיי, בסדר גמור. האם לך, כאישה, יש לך טכניקה נסתרת לגלות את הגודל שלו שמה? כאילו, את מסתכלת על גבר ואת כזה יודעת איזה טכניקה מסתורית? יש כל מיני קונספיקורקציות, אני לא יודעת. כגון? נגיד הרווח בין העיניים. הרווח בין העיניים? כן. ומה זה אומר? שאם יש לך רווח גדול, אז אומר שיש לך יותר גדול. אה, באמת? רגע, רגע, לדעתך, איך הרווח שלי? הרווח שלך לא אומר דברים טובים. לא אומר דברים טובים. בסדר, הכל בסדר, אני מקבל את זה. אני מקבל את זה מאז ילדות כבר סובל את הנושא הזה. בסדר, אז נלגש לשאלה הבאה. מה תעדיפי? גבר צעיר, חתיך, יפה, כזה נראה טוב, הכל בסדר, אבל יש לו... פצפון, או גבר זקן עם בומבה כזאת. צעיר, מה? צעיר. זקן זה בסה. אבל זה נראה לי לא, זה לא בסה? הכל מה שבלב, אתה מבין? מה שבלב. מה שבלב, מה שבלב. או, זה כזה נשמה. בסדר גמור, אז ניגש לשאלה הבאה. כמה זה קטן מדי? כמה זה קטן מדי? יא. בסנטימטרים כאילו את רוצה? את יכולה בסנטימטרים, כן. 12? 12. כן. אז אם יש לו 10, מה את עושה? בסה. בסה. אבל אתה יודע. נתקשר לחברים. עזרה טלפונית. אוקיי, בסדר גמור, שאלה הבאה. איפה את הכי אוהבת לגעת בגבר? כזה באוזן, בצוואר. באוזן. בצוואר כזה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ואיפה את הכי אוהבת שגבר נוגע בך? אותו דבר. אותו דבר, שלכם כזה באוזן בצוואר כזה מדגדגים אחד את השני. כן. חמוד.
נשמה, המון תודה רבה לך, זה היה מצוין. מה שמך? אהלן, אני אדר. נעים מאוד, אני סובה, נעים מאוד אח שלי. אני רוצה לשאול אותך מה הטכניקה הכי טובה שלך להתחיל עם בחורה. הכי טוב זה פשוט לבוא הכי קלאסי כמו שאתה, הכי טבעי שיש, וזה פשוט יעבוד. מה זה טבעי? מה אתה אומר לה? אתה בא לבחורה פנים מול פנים, עכשיו אתה עומד פנים מול פנים, מה אתה אומר? הדבר הראשון שעולה לך לראש. אחי, אני בא אליה, אני אומר לה, תשמעי, בא לי לחרבן את החיים שלי. זורם? שמע, יש כאלה שיזרמו. יש כאלה? היא תגיד לך, יאללה, גם אני אחרבן איתך. יש כאלה שיזרמו, סביר להניח שזה לא יעבוד. אבל משהו יותר אותנטי, מה אפשר להגיד? בא לי להתחיל איתך, בא לי איזה יפת, משהו כזה, משהו... זהו, אתה אומר לה איזה יפת? כן. ככה אתה נותן לה את המטבעות שלך בלי לקבל תמורה? הכי טבעי שיש, אם זה יעבוד, זה יעבוד, אם לא, אז לא. יפה מאוד, הוא תופס לפי האחוזי ההצלחה. אחת מתוך 10 טיפול, אתה אומר. אחד לזה עובד. מעולה, אח שלי. המון תודה רבה לך על דעתך. שמי סובה, מה שמך? בסדר, ספיר. נעים מאוד. אז פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה עשיתך ברוטשילד? באתי למסיבה גרוע. ואיך היה? גרוע. היה שם חתיכים? איזה, רק הומואים. אוקיי, אוקיי. אז אני הולך לשאול אותך לגבי נשים, גברים ומה שביניהם. תיקן הייתי? אמת. יפה מאוד. שאלה ראשונה, האם את אוהבת גברים שריריים? לא משנה, גם צ'אבים בסדר. גם צ'אבים בסדר? בסדר. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה, האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לא בהכרח. לא בהכרח? כן. זה לא משנה איזה גודל גוף, זה... לא. יכול להיות הפתעות. יכול להיות. בסדר גמור, שאלה הבאה. האם לך כאישה יש טכניקה מיוחדת לגלות מה הגודל של הגבר שמה? לא, זה לא מעניין אותי. לא מעניין אותך? לא. אף פעם לא יצא לך, מעניין מה יש שם. לא. לא? אוקיי, בסדר גמור, אז ניגש לשאלה הבאה. מה תעדיפי? גבר צעיר, חתיך, שנראה טוב, שרמנטי, רומנטי, מה שתרצי, אבל יש לו קטן, או גבר זקן עם ענק? גבר צעיר, שרמנטי, חתיך, דנדה. אבל... בסדר, זה לא הגודל, זה הביצועים. אוקיי, אוקיי, נלך לשאלה אחרת. כמה זה קטן מדי? לא יודע, אז אתה תיאורטי מדי, אני לא יודעת כמה... אז בתיאוריה, כמה זה עם האצבעות את יכולה להראות? מה את אומרת? לא? לא. אוקיי, שאלה הבאה. איפה את הכי אוהבת לגעת בגבר? מה? אני לא... למה, מה? איפה את אוהבת לגעת שאת לא יכולה לענות? מובכת. ממה? איפה את אוהבת לגעת? שמעת בו, מורה? תודה רבה לעורך. איזה נחש. העורך דין שלי פה, דיברתי. העורך דין. תנח שלי. הוא נשפר, אחי, עוד לא התחלתי. מה שמך? דור. דור, נעים מאוד. אני סובה, אח שלי. אתה מתרגש? טיפה. אל תתרגש, אח שלי. הכל טוב, שלנו גברים, אחי. אין פה מה להתרגש. אח שלי, בוא תגיד לי ככה, מה הדרך הכי טובה שלך להתחיל עם בחורה? הנה, כמו שעכשיו אני נמצאת מולי, אני פשוט רוצה לקחת את ידה ולהציע לה ניסויים. זהו, וככה. כן. ואחרי... בפומבי? יאללה, יאללה, תן. יש לך טבעת? יש לך טבעת? אז בבירה אני מוריד את הטבעת שלי. בשבילה, לא? לא, מה בירה בשבילה? מה הקטע? זה אתה מציע, אתה צריך להיות עם טבעת. אני הייתי מציע לך. הוא היה מציע לך. הייתי. איזה גבר, איזה גבר. וככה, זהו, זה הדרך הכי טובה שלך? כן. יפה, בסדר גמור. נשמה, המון תודה רבה. שמי סובה, מה שמכן? טלי. ליאור. אוקיי, אז אני הולך לשאול אתכן לגבי גברים, נשים ומה שביניהם. האם תהיו כנות איתי? כן. נשתדל. יפה מאוד, שאלה ראשונה. האם אתן אוהבות גברים שריריים? כן. לא. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? לא. לא חשבת. אין קשר? אין קשר ביר הנשר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שאלה הבאה. האם לנשים יש טכניקה סודית שהן לא משתפות בעולם לגלות את גודל הזה שיש לו שם? השמועה אומרת שכן, אני אף פעם לא עבד לי. מה השמועה אומרת? אומרים משהו כזה, לא? גודל כף אמה, whatever. כף, כזה דבר? לא, אומרים חצי מזה, תכפיל בשליש. חצי מזה, תכפיל בשליש. אלוהים ישמור, זה נשמע קשה. זה יותר מדי מתמטיקה בשבילנו להיום. ומה השיטה, אולי את יודעת? לא, לי אין. לכן. לא, את מבדת אותי. לא, יש כאילו את הגדול קטן קטן, קטן גדול, אבל זה לא נכון. זה לא נכון, בסדר גמור, אז אנחנו ניגש לשאלה הבאה. מה תעדיפו? גבר צעיר, חתיך, שרמנטי, יפה, וואו וואו וואו, אבל יש לו ככה? או גבר זקן, רצח, עם ענק? ליאור, תתחילי. באמצע. באמצע? כן. לא, אין באמצע, אחד מהם, אחד מההצעות. לא יודעת. לא יודעת? לא. מי יודעת? לא יודעת, אבל אם אמא שלי... אולי את יודעת?
טלי רוצה את האופציה 2. בחירתה של סופי טלי רוצה את האופציה 2. בא לי להגיד אופציה 2, אבל אני אומרת כאילו, אבל הוא זקן. תראי, הוא בן 60. מה זה, אבא אישו? אה, לא. לא, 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 אז נלך על הצעיר עם ה... עבור, עבור. עבור, בסדר גמור, שאלה הבאה. כמה זה קטן מדי? לא הכנת אותנו שהשאלות בנושא הזה. זה ככה אמור להיות. את גרועה בגדלים? בעומדנים. בעומדנים? כמה היא עשתה? פיזיולוגית, אם אין לך איזה פגם גנטי, אז אמור להיות 10, אבל כאילו, בגלל שזה אמור להרבות אישה לפי גודל הנרתיק, לא משנה, לא ניכנס. אוקיי, לא, זה מעניין. אני יודעת ביולוגיה, אבל בסדר, הכל טוב. אוקיי. אז כאילו, בסדר. מי 10 ומעלה, זה סבבה. כנראה, כאילו פיזיולוגית. פיזיולוגית, ובשבילך? הכל טוב, תתקדם איתי. הכל טוב, נתקדם. מה שבא, ברוך הבא. אלופות ביותר. בנות, המון תודה רבה לכם. אוקיי, הלאה, מי אנחנו? עידן. נעים מאוד, אני סיובה. אח שלי, תן לי את השיטה הכי טובה שלך להתחיל עם בחורות. אתה בא, מזמין אותה לאיזה צ'ייסר, קוס, ומתגלגן, מה שקורה, קורה, אחי. מזמין אותה לצ'ייסר, זהו, זה השיטה הכי טובה? מדבר איתה, רואה מה העניינים, מה המצב. מתקדם, הלאה. לא, אתה עכשיו, מה? אתה מול בחורה, עומד, מה אתה אומר לה? מה נשמע, מה איתך? איפה את? זה נשמע כמו רעיון עבודה, אחי. לא, לא בדיוק, מתגלגלים, אתה יודע. אתה אומר לך, מה נשמע, מה נשמע? איפה את? משהו כזה? כן. יפה מאוד. אח שלי, המון תודה רבה לך. שמי סובה, מה שמך? טלי, נעים מאוד. טלי, נעים מאוד. אז אנחנו פה ברוטשילד. מה מעשייך ברוטשילד? רוטשילד? רוטשילד. What's going on here? I don't know, tell me. Well, nothing much, to be honest. It's always the same thing. פאק, יש לאנגלית הרבה יותר טובה משלי, אז אני די פרשתי פה. אוקיי, אז אני אשאל אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תיקן הייתי? Yeah, please. אוקיי, רק in Hebrew, למה הם אנלפבטים, הם אנלפבטים, הם לא מבינים אנגלית, כאילו. לא נורא, לא נורא. לא נורא, אוקיי, אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תיקן הייתי? כן. יפה מאוד, אז בואי נלך על זה ככה. האם את אוהבת גברים שריריים? What the fuck? Wait, what? Wait, what? Wait, what? What? לא, האמת שלא הבנת את השאלה, אתה יכול... האם את אוהבת גברים שריריים? שריריים? כן. Muscular guys, you like it? כן, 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 אני הבנתי, אני לא אוהב זה. מעולה. אוקיי, אוקיי, אני בודק. אוקיי, אז שאלה הבאה. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? אני אגיד לך מה, הכי חשוב זה אישיות. מה בפנים? אישיות. כן, אז כאילו, מה זה אכפת לי? לא אכפת לך בכלל. מה זה בכלל? כאילו, מה זה בכלל? אז אוקיי, ניגש לשאלה הבאה. האם לך כאישה יש טכניקות נסתרות לגלות מה יש לו שמה? האמת שלא. לא? האמת שלא. את כל הטכניקות של הידיים, דברים כאלה, אין לך? לא. לא, זה לא... לא. אוקיי, שאלה הבאה, בסדר גמור. מה תעדיפי? גבר צעיר, חתיך, יפה, שווה רצח, אבל יש לו ממש קטן? את איתי? אני איתך, כמובן. אבל יש לו ממש קטן? אוקיי. או גבר זקן ויש לו ענק? אני לא מסתכלת, כאילו זה המון כזה, כולם מסתכלים עליי. אז מה, אין לך דעה? אין לי דעה. אין לי דעה. נו, אחד מהם, הם מסכנים, יושבים, מחכים. יוק השוח. מה, את צריכה להחליט שם. אתה נותן לי כזה שניות? לקחת משהו גורלי. כן, זה ענק, כאילו מה, אני... אה, זה ענק? אז הולכים על הענק. לא הולכים על הענק. לא הולכים על הענק. הולכים על הקטן. כן, הולכים על הקטן. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה, כמה זה קטן מדי? טוב, עזבו אותי. בסדר, אנחנו איתך. אה, הוא איתי, הוא איתי. הוא איתי. מה זה קטן מדי? כן. מה הוא שואל? תלוי באישיות שלו. הגודל תלוי באישיות שלו? אם יש לו אישיות ממש טובה? אז זה לא כזה קטן. אז זה כבר לא קטן. זה לא קטן. ואם יש לו אישיות חרה? אז זה פיצי. מעולה. בואי תגידי לי ככה, איפה את הכי אוהבת לגעת בגבר? יואו, אימאלה, מה יש פה? מה יש פה? איפה? בשיער. בשיער. כן. בשיער איפה? בראש. כי הרבה מקומות גודל שיער. לא, בראש. אל תפריע, בבקשה, תודה רבה. כן, בראש. ככה בחינם? ככה בחינם, יפה, יפה. לא בוא. שאלה הבאה. לאן זה הולך? יוטיוב, טיק טוק, פייסבוק, אינסטגרם, כל הרשתות. אוקיי, ואיפה את הכי אוהבת שגבר נוגע בך? יו, זה די אישי. למה אישי? זה כל אחד דבר. בשיער גם. גם בשיער. יש לכם יושבים כזה בשיער אחד לשני? אני כזה. כזה. ונילה.
ונילה. ונילה. זה היה נחמד מאוד, נשמה, המון תודה רבה לך. אוקיי, אז אהלן, מי אנחנו היום? איתמר דמרי. אוקיי, אני סיובה, נעים מאוד. אח שלי, תן לי את הדרך הכי טובה שלך להתחיל עם בחורה. וואי, אתה בא אליה, אתה עושה לה. וואי! אישה יפה. סבבה? היא מגיעה. היא הגיעה. היא הגיעה. אחרי שהיא הגיעה. ואם היא לא הגיעה, אם היא אומרת לך, מה אני אומר לך שאתה צועק עליה ככה? אתה בא אומר לה בואי. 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 והיא באה. אוקיי, היא באה. תמיד באה. הנה, תורי באה. היא באה. הנה. היא באה, לא טעיתי. בואי. הנה, בואי לפה דקה. בואי. היא באה, בואי נראה, תביאו בואי. זה עבד, זה עבד. עבד. איך אתה ממשיך, איך אתה ממשיך? מה השם? אני עכשיו? כן, מה השם? אילה. בת כמה את? 21. קטנה מדי, אחי. קטנה מדי? קטנה מדי. כמה היא צריכה להיות? 24. אני לא יכולה. היא היום 24, כן, היא בת 24. עכשיו את 24. עכשיו היא בת 24, כן. אחר כך תהיי 21. כן, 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 אוקיי, איך אתה ממשיך את זה? אתה גילית שהיא בת 24. עכשיו תרשו אותה מאיפה היא? כן. מאיפה את? תל אביב. סבבה. זהו, עכשיו היא רוצה אותך. הנה, שים לב. זהו? את רוצה אותי? מסוס חיי. הנה, זהו, אני מסוס חיי. מה זה מסוס, אחי? ככה היא רוצה אותך. תגיד, איזה זפק כבר מדברים בו. מה זה מסוס? אתה רוצה לראות עוד אחד? רגע, את רוצה אותו? פחות. אחי, זה לא עבד. זה לא עבד. אני ביקשתי ממך משהו שיעבוד 100%. זה לא עובד. תנסה משהו אחר, תנסה. או אחר? תראה לנו משהו אחר. אחר, בן אדם אקראי, בוא נלך אליה. יאללה, בואי. עוד צעד, עוד צעד, אין, אין אנשים, אחי. זהו, הם בורחים. אין, הם בורחים. זהו, אז לא עובד הבוי. לא עובד הבוי. משהו בתאורה. הנה, תנסה. הנה, היא רוצה, היא באה. בואי. הנה, היא באה. היא באה. תמשיך, תמשיך. שלום. היי. מאיפה את? בתל אביב. מה את תקשיבי. אוקיי. זה רק דבר. אהבתי שיש אנשים שתביאים לי מבחוץ עצות. זה עוזרים לך. זה עוזרים לי. נותן לי דרייב. איך אתה ממשיך? נותן לי דרייב. איך אתה ממשיך? אה, את יכולה לבוא? אין, לא רוצה לבוא. אחרי שעשית לה בוי, בוי, היא באה. נו. זה לחדשות. אוקיי. אנחנו מראיינים את 10 הבחורות היפות ביותר שנמצאות בתל אביב. נבחר למקום התשיעי. סתם, לא באמת. בשבילי תמיד מקום ראשון. תפוסה? אז מה את עושה פה? לכי! לכי! אני אוהבת את חבר שלי. בואי. יש לי איזה בואי. ואז היא אמרה לי, אני תפוסה. זה הבעיה. זה הבעיה. אוקיי, אז איך, תן לי שיטה מעולה, מעולה, מעולה. נאמבר 1 עובד מעולה. נאמבר 1 עובד מעולה. אתה בא אליי, אומר לה, תקשיבי טוב. מתוך 10 הבחורות הכי יפות שיש, את לא אחת מהן. אבל בשבילי את מספר אחת. אומרת לך, וואו, באמת? אתה אומר לה, כן. ואז אחרי שאומרת לך, כן, אתה לוקח אותה, אומר לה, תקשיבי, בואי הצידה. בואי, בואי לפה. לא? וואו, מדהים. נו גיי. אוהב אותך, אח שלי. אח שלי, המון תודה רבה לך. חברים, אז הגעתם לסוף הסרטון, זה מדהים. תודה רבה לכם שצפיתם בהכל. אני מקווה שנהניתם מכל התוכן המטורף הזה שהבאתי לכם. כמו כל יום חמישי, בשעה 8 הייתי איתכם פה, סובה. זה היה מטורף לצלם את זה. אז כמובן, ממכם. אליי. הדבר הקטן הזה בשבילכם זה רק כמה שניות, לשים את הלייק המלכותי שלכם, להירשם לערוץ, להדליק את הפעמון, לרשום למטה בתגובות, היי סובה, או לפרגן לי על הסרטון, משהו נחמד. זה כל כך כיף לקרוא את התגובות שלכם. זה באמת מה שנותן לי מוטיבציה. אני ממש לא צוחק. אתם אלופים. וכמובן, כמו כל יום חמישי, הייתי איתכם. נתראה בסרטון הבא, ביום חמישי, בשעה 8. ביי.